בוקר טוב לטרון חבר'ה, מי שעוד לא נרשם תירשמו לערוץ. אם אתה שואל אותי, פשוט תזרום. חבר'ה, ממשיכים מהמקום היפה הזה. הופה, נפלנו. טוב חבר'ה, בוקר טוב לטרון. שם תירשמו לערוץ, זה יעזור לי בקידום הערוץ ולהביא דברים כלים מעניינים. שימו לייקים, זה יקדם את הסרטונים. וואי, יצאתי מהכושר חבר'ה לגמרי. חמש דקות נסעתי כבר כאב לידיים. המגיל הזה, איזה כיף זה.
תמשיך. אחי, אם אתה שואל אותי, פשוט תזרום. של מדינה יש לנו עינה לעולם. וואלה, מקום לקפה הכי קלאסי. איזה מדהים. טוב חבר'ה, ממשיכים מהמקום היפה הזה, עשינו קפה, ניסע לעוד גבעה. אם אתם רואים שם גבעה, נראה לי יש שם מקום גם, איזה נוף ככה יפה, ניסה נבדוק אותו. גן לאומי ערי יהודה. מה זה? גם שם הלמעלה. כן, אה? בוא. נקה. עוד אחד, הופה.
נפלנו. לא. מסוכן הסמכי. הוא גם אבוא ל... הנה פה מיכה, תחתוך אותו. מוריס יודע למצוא את השבילים הטובים.